גם 5 ממסוק 4. מסוק 4, איפה הנקודה שאתה רוצה שנבדוק? אתה מעלה, אני עם הקלטות, אתה רואה אותי מעביבים כחולים, הכל? עכשיו אני רואה אותך, תודה. אוקיי, אז אנחנו מדברים על האזור הזה, ואני סורק פה את כל האזור, תודה. עם מסוק 4, יש לנו פה בן אדם שיכול להתאים לתיאור, אנחנו צריכים שתגיעו לאזור. יש פה יחידת פרשים, אני רואה, 173. הוא נמצא ממש קרוב אליו. איך אני מתקשר איתו? מסוק, אני איתך בגז, זה הפרשים. שים לב, זה ממש קרוב אליך. אני פה רק, אני מתחיל רגלית, רק תכוון אותי. בסדר גמור, תמשיך בשביל. ושלוש דקות הליכה, אתה תזהה אותו. צריך לקדם עדה לדעתך? קשה לדעת, הוא יושב, אני לא מזהה שהוא זז, הוא נראה שהוא יושב. נראה שהדמות יושבת, עם כובע לבן. איזושהי חולצה, חטפה, כהה. אני לא מזהה שהוא זז. אלה שמולנו, אלה שהולכים, תכף אתם מגיעים פה לקו מתח, יקחו ימינה עם השביל הקטן. מאוד קיבלנו. חיובי, זהו. לדעתי זהו. לפי התמונה. תוציא מה הכיוון שלו, מה המצב? מה המצב שלו? במסוק, מה מצבו? בסדר, מתקשר. זהו. בסדר, מה זה עבודה שלך? יעד 5, מי מסוק 4? ממסוק אנחנו שמחים עוד לעזור. אנחנו ברשותכם נעזוב חזרה לגזרה של ירושלים להמשיך רגע את הסיור בתי ספר. אני מבין שאתם לא צריכים אותנו פה יותר, נכון? עשיתם את היומית שלכם, תודה רבה.